נו, תכניסו אותנו, שלושתנו! מה, איזה מסיבה מקורבת, שמעתי הוא מלא תיירות, אחי! נו, גם אני שמעתי, אני מתרגל את האנגלית שלי כבר. אתה יודע, אנחנו אומרים, at the uncle and the end בעברית? ברור, מה? אצל הדודה והדוד. נו, למה הרס לי? אני ידעתי את זה. טוב, מה קורה, נועה? איפה כולם? הם נסעו לחופש ביוון. די, איזה כיף! הבית לפחות מאובזר? עם סופות נוחות במקום לרקוד. טוב, את יכולה לענות גם בלי לרקוד. תגידי, יש משהו לשנש? לקרר מלא בהפתעות. שמע, איזה בית, אני מת. רק על הזמן יש פה הכל. עם סלון אדיר במיזוג האוויר. איזה כיף לך, יואו, ואני גם מזגן. גם אני יכול לענות ולרקוד ריקוד מפגר. נועה, תכניסי אותנו, נו. חבר'ה, קבלו, אני כמו סייה! בואו, חרפן, דמיר, אין לי שם! מקליטים כזכו, שכנים צרכו! וואי וואי, לא נעים, נראה לי הם מזמינים משטרה, אני בורח מפה! יואו! מה אתה דפוק? זה לא מצטה לאורן! אני הולך לקרוא אותך!